כמות הסבונים שיש לכם, בנות, זה לא הגיוני. נראה לי שעוקצים אתכם ואתם לא קולטות. באמת, לכל איבר בגוף יש לכם סבון, זה לא הגיוני. רק לשיער יש שמפו, ומרכך, ומסכה. מה עושה מסכה? מה היא עושה? מרככת. אז מה עשה מרכך? בית זונות? מה עשה מרכך? תפטרי את המרכך. יש גם סרום לשיער, נכון? מה עושה סרום? מה עושה? נעים, קיצי. נעים, ואת אומרת ברק. תקשיבו, למה הקיצה? כל הופעה עונים לי תשובות אחרות, נשבע לכם, כל הופעה. מה עושה סרום? פעם זה עושה ברק, פעם אמרו לי זה עושה נפח, פעם זה מזין, פעם זה נותן לחות, פעם משקם, פעם סוגר קצוות. בקיצור, זה סתם מילים שנשמעו טוב. מה עושה סרום? מלפלף את השערה. נשמע טוב, לוקחים. יש לכם סבון פנים וסבון עיניים. זה אותו איבר, זה אותו איבר. מה יש לגבר? 3 ב1. גם סבון, גם רכך, גם שמפו. אם אתה רוצה גם את הסקוץ' לדחוף לך. כי אנחנו לא קונים את השטויות האלה. יש לכם את הסבון הכי מטופטם, תסלחו לי בנות. סבון לשטיפה אינטימית. שמפות. מה זה הסבון הזה בנות? עם כל הכבוד לאיבר, מכיר את האיבר. ראיתי אותו. לא בתדירות של נתן, אבל ראיתי. זה צריך סבון במיוחד בשבילו, קחי סבון, שימי כמות דאבל, וזהו. אבל מה קורה אם יום אחד קם בבוקר, התבלבלת, ושטפת את הפנים עם השמפות? מה קורה? בעלך מגיע הביתה, מריח נגנה, מזל הפנים. מזל הפנים. נתן בכלל, תקרבי עכשיו. וגם לזה, גם לסבון הזה יש סיבה. למה אתם קונים את זה? בגלל מה? חומציות. pH. כן, זה שטוב. מישהי בדקה את החומציות שלה? לא באמת, כמה בבוקר? אני חומצית, אני לא חומצית. אני אקח לי הלקמוס, אני אבדוק, הופה. אני חומצית, אני אשים את השמפות. זה מטומטם. מה זה pH? כי צוחקים עליכם, זה... זה pH. לא היה עובד על גברים בחיים, גברים מישהו מאיתנו. קונה סבון בולבול, לא באמת, תחשבו על זה. שמפין, מי שמביא את זה הביתה? מי שמדמיינת את בעלה בסופר פארם, מרכך לביצה, בוא ניקח. בוא נביא גם סרום, לשקם את הביצים. מה מייחה ביצה? שמתי סרום. מה זה למה? זה עושה נפח. זה גם נותן ברק. וסוגר קצוות, אהלן אהלן. הקיצה! גבר לא לוקח שום סבון לחול, כלום. יש את הבקבוקון הקטן הזה במלון, שם 2 טיפות, מוצא אזור שעיר בגוף, מקציף ומתפנק! זה גבר! חיה פשוטה! נגמר הסבון, מה עושה גבר? לוקח שמפו, אם זה מקציף, וזה מקציף, טוב לנו, גם סבון כלים אני אשתמש. נגמר השמפו, מה עושה גבר? לא מוותר, מוסיף מים, עושה מעבדה. גם כל גבר מסבן רק את האזורים שהוא מגיע אליהם, נכון או לא? כל האזור הזה מזוהם, מזוהם.